אז מה קורה חברים? כאן שי גיימינג ואנחנו עושים משחק קצת שונה מרייבלס. כאן איתמר, אתה יכול לדבר איתנו? שלום חברים, האמת שאני מתנתי את המשחק בתכלס. כן, הוא פשוט אמר לי בוא תעשה איתי סרטון, בוא תעשה סרטון על משחק רנדומלי, אני לא יודע אפילו איזה משחק זה. יאללה, תראה לי. טוב, אני נכנס למשחק, האמת שאתמול בדקתי אותו על סרטון וראיתי שהוא במשחק, אז אמרתי אני אעשה איתך. יאללה, נעשה. טוב, אתה רואה אותי? מה זה? מה זה המשחק הזה? שלום. מה זה, אנחנו קופים? מה זה הדבר המוזר הזה, אני קוף? הלאה, זה סטיגמה. טוב, בעצם, כל פרק למטה יש מישהו עם פצצה, יכול גם לצאת אתה, ואז אתה צריך לברוח, והוא רוצה להכניס לך את הפצצה, או לאנשים בכללי, כאילו. אז עכשיו צריך ואתה לקפוץ? יכול פתאום לראות בקלט, אז אתה יכול להיות על פמילים וכל מיני דברים מפסידים. אז אחי, יאללה בוא נתחיל. מה זה, אתה פשוט לקפוץ? אגלתי, אגלתי. אני בדיוק מתחלף מפה, יואו, עשינו בפי. האמת שזה מפה מעולה, אבל זה מתחלף מפה. מה זה מפה מוזר? בוא תראה. מעלית, זה ממש מעלית. יצא המפה של ה... כאילו, יצא מפה. איפה זורקים את הפצצה? איפה זורקים את הפצצה? היי, ג'אמפ, תעשה ג'אמפ. פייס, מה? אומייגד, קשה. let's go, לקחתי, ברחתי. הנה הוא אותי. האמת שאני רוצה בקראים, אבל בואו נתמידה שברחתי. מה את עשייה? תגיד איפה אתה? מה את עשייה? אני לא איתה. טוב, אני קופץ. איי, אדיוס, אני לא... אוקיי, אני לא טוב בפנפור, אבל אני טוב בקופים. אני נשאת אחריי? אחי, איפה אתה? טוב, חברים אחרים נמצאים איתנו. אני לא יודע המשחק המוזר הזה. טוב, אני אתאפק. אוקיי. מה קורה? אני רואה פה חברים. מה זה? מה לעשות? סיגמה אני רואה. מה אלה הדברים המוזרים האלה? חברים, יש פה אוריאל 54. אני רוצה שתשמעו רגע את המוזיקה המוזרה שיש כאן. עכשיו צריך לברוח מהייתי עם הפצצה, יש לך מלא פרק. אתה יכול לטפס לו קירות בג'אמפ, רואה? ואתה יכול כל מיני דברים. הוא עכשיו מסביר לאבל שלנו חבר טוב, אחי, חבר טוב, נאמן, חבר נאמן? איפה בכלל זה עם הפצצות? אחי, איפה אתה? הנה לופי, הנה, הראל, הנה אני, תסתכל, הנה אני פה, הראל, בוא. הראל, למעלה, בוא, תסתכל. אתה רואה אותי? רגע, תנו לי את הפעה, יש פה בננות, אני אצטרך אותי. אני לא... הנה לופי, אני... איפה את לופי? איפה אתה? הנה אתה! אחי, הנה אתה, אני רואה אותך. חבר'ה, מה זה המשחק הזה? אוקיי, זה טריקי! במשחק! היי, סיגמה! אחי, זה כיף, המשחק הזה טוב! אחי, אני בינתיים עושה פה טריקים כמו מטורף, אחי. אני בינתיים עושה פה טריקים כמו... זה עם הפצצה! אחי, נתקלתי עם זה עם הפצצה! אחי, נתקלתי עם זה עם הפצצה! אחי, אני נתקלתי עם מישהו בפצצה.
מצחיק, מה זה? מה אני רואה? מה אני רואה? אומייגאד, זה טריטם. תכתבו לי בתגובות אם אתם גם מכירים את המשחק הזה. זה משחק די חמוד, אחי, חמוד. אוקיי, שימו על זה חבר'ה, שימו על זה חבר'ה. איתמר, רוצה שתהיה נגדי ואני צריך לברוח ממך? נשמע משחק טוב. שקל זה שאתה כאילו אומר. טוב יאללה, בוא נתחיל. אני מחפש, אומייגאד, מה זה המפה המוזרה הזאת? אוקיי, תבטא. לא! הם שמו עליי את הפצצה! אחי, אני ברחתי, אני עושה לבן אדם טריקים. אחי, אני עושה לבן אדם טריקים. אני מנסה לזה. אומייגאד, איזה מטה ליד. אומייגאד. אני בינתיים עושה בו די מהר. אני מקווה שאתם שומעים אותי. אני מקווה שאתם שומעים אותי. הופה, let's go, חבר'ה. חבר'ה, הנה איתמר, אני ראיתי אותך. תעצור רגע, אחי, תעצור שנייה. אחי, תן לי לעבוד את הפרצוף שלך. תן רגע. תעצור שנייה. אחי, אני רואה אותך, תעצור. איתה. איפה קונים זנבות? אחי? לא! יש! עיברתי את זה לבן אדם, let's go. אחי, אני פה, גם לופי בא. טוב, בואו, אני מחכה לכם. זה קורטונים! וואו! קורטונים! זה המצצה הכי מת! אני בא לעזור לי. ביי. סבבה. איפה אתם? איתמר, זה עליך! איתמר, עוד אותי. איתמר, זה עליך. זה אלופי, חבר'ה, זה אלופי. מה אני עושה עכשיו? מה עשת? אוקיי, let's go חבר'ה! שי נינג'ה! חבר'ה, תקום אני אכתוב, ככה יקרא הסרטון. אני לא מאמין שיש ברובלוקס כאילו אני אכתוב. אוי, הנה לופי, אחי, מצאתי את לופי. הנה איתמר, לא, בננה! תגידו לי בתגובות אם אתם מכירים את המשחק הזה. אני לא. ורגע שם, הנה לופי! טוב, אני אקח את הבנות. יאללה, עולם הבא, שימו על זה, מעניין אותי מה זה. על מי זה? זה עשה על מישהו שאנחנו לא מכירים?
למה יש... למה יש פה? למה יש פה למה? חבר'ה, למה יש פה למה? יש לי קאפטוס. חבר'ה, למה יש למה? מה קורה כאן? לא, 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 זה מרובע. אוקיי, זה אלופי, זה אלופי. לא, זה מרליט אמר, לא, זה תתני. כן. אחי, יש פה לבה פשוט למטה, מה אני רואה? הנה. תסתכלו איזה סייט, תסתכלו איזה סייט, איזה סייט. איזה סייט? ופה. הופה, היי. עכשיו אני אהיה בשקט, אני אהיה ממש מורכב. אני אסתכל פה על האנשים. מה אתה עושה? אז אני אעשה פה טריקים, אתם בינתיים תסתכלו. תהיה בשקט. ממש קרוב ללבה. חבר'ה, אתם... תסתכלו ככה זה. עדיין בולו. אומייגאד. איזה טריקר. אני בורח, ו... טוב, נראה לי הבנו את המשחק. שימו על זה. יאללה, let's go חבר'ה, אוקיי. הנה לופי איתנו, הלופי. חבר'ה, לופי זה כאילו הראל תרשמו אליו, יש לו כבר ערוץ W.R.L. איך קראת לעצמך הראל? הוא קרא לעצמו הראל רימבו. זה טריקים! וי? אני די משתפר. אוקיי, זה לא היה משפט. איך פתתי? אוקיי, טוב. בבקשה משהו נדיר. זה נדיר? אני לא יודע אם זה נדיר. אוקיי, יש לי מספיק. אחי, אני קונה לעצמי זנב. מה זה זנב? אחי, מה זה זנב הזה? טוב, חבר'ה.
טוב חברים, זה היה המשחק להיום, ביי.